ברוכים הבאים, שמי גיא, אני מתכנת בשש שנים האחרונות, עושה בעיקר פרונט-אנד. היום אנחנו נפתור שאלה שחוזרת על עצמה ברעיונות עבודה. היא לא שאלה מסובכת במיוחד, אבל היא כן שאלה שבעזרתה נוכל להראות מהי הדרך שאנחנו ניגשים לפתור בעיות. גם בעיות פשוטות יותר וגם בעיות מורכבות יותר. אז קצת לפני שנקפוץ לפתרון הבעיה, אני אעשה לכם קצת סקירה על מה קורה פה. הבעיה שנפתור היום היא בעיה בשם Unique Array. בעצם אנחנו נדרשים לממש פונקציה שמקבלת מערך, ואם המערך הזה הוא יוניקי, אז היא מחזירה true. במידה והוא לא יוניקי, היא תחזיר false. ניתן לראות שיש תיקייה עם השם של השאלה, בתוכה יש שני קבצים. אחד הוא קובץ שבו נרצה לממש את הפתרון, והשני עם טסט שבעצם בודק אם פתרנו את השאלה כמו שצריך. לפני שנתחיל לפתור את הבעיה, אנחנו בעצם נרצה להוריד את ה-X שקיים פה, להפעיל את הטסט. בואו נראה סתם לדוגמה. עכשיו, לא מימשנו כלום. אם נריץ את הטסט, אפשר לראות שהוא נכשל. כשאנחנו ניגשים לפתרון בעיה טכנית, נעזר במעין גיידליין של איך אנחנו בעצם מריצים את הפתרון. השלב הראשון הוא להבין את הבעיה. פה, בגלל שהבעיה היא יחסית פשוטה, נורא קל להבין אותה. בעצם שוב, כמו שאמרנו, אנחנו מקבלים איזשהו מערך שמכיל קרקטרס מסוימים. ברעיון עבודה, כמובן שאנחנו נשאל שאלות מבהירות קצת של מה באמת יכול להיות כלול במערך הזה, כמה חברים יש במערך הזה, כמה members, בעצם כדי לוודא שאנחנו הבנו מה האינפוט שהפונקציה שלנו אמורה לקבל. ובעזרת זה גם נוכל להבין מה ה-edge cases שלנו. השלב השני, הוא להסתכל על דוגמאות. אז בעצם אנחנו נרשום לעצמנו כמה דוגמאות. אפשר לעשות את זה גם ברעיון עבודה. זה בדרך כלל מבהיר למראיין שהבנת את השאלה בדיוק כמו שהוא התכוון אליה. אז במקרה הזה, אנחנו יכולים לרשום, יש לנו מערך שמכיל A, B ו-C. אנחנו רוצים שהפונקציה תחזיר לנו true. אם יש לנו מערך שמכיל A, B, C ו-C, אנחנו רוצים שיחזיר לנו false. הדוגמאות די מסבירות את עצמן, אבל כן, כמו שאמרתי קודם, זה משהו שאנחנו יכולים ליישם גם בשאלות פשוטות, ולאט לאט לעבור לשאלות מסובכות יותר. בשלב השלישי, אנחנו נפרק את הבעיה לגורמים. אז שוב, בגלל שהבעיה הזאת היא יחסית פשוטה, אין יותר מדי גורמים לפרק אותה, רק נגיד שאנחנו מקבלים איזשהו מערך, אנחנו צריכים לרוץ עליו איכשהו, לקטלג את החברים בו, האם ראינו אותם או לא ראינו אותם, ובעצם ברגע שראינו חבר אחד פעמיים, אנחנו יכולים להגיד שהמערך הוא לא יוניקי, ובעצם להחזיר false. שלב הרביעי הוא לפתור את הבעיה. אנחנו בהתחלה פותרים את הבעיה, בצורה הראשונה שעולה לנו לראש. אני מאוד אוהב ברעיונות עבודה לדבר בקול רם. להסביר את הצורה שבה אני חושב, לאן אני הולך. בעצם זה קצת דומה לחלק 3 של לפרק את הבעיה לגורמים. אז אני כבר יודע שאנחנו נצטרך לרוץ על המערך הזה. אז בואו נתחיל בלרוץ על המערך הזה. כמובן, let i שווה ל-0, i קטן מהמערך שקיבלנו. אוקיי, יש לי קצת תוספים ל-VS Code, אז אם אתם, שאני שומר את המסמך, אז יש לי לינט אוטומטי. תרשמו בתגובות אם הייתם רוצים לדעת על התוספים שאני משתמש בהם. נורא קל למצוא את זה באינטרנט, אבל אם בכל זאת בא לכם, תרגישו בנוח. אז אנחנו רצים על המערך, ואנחנו צריכים לשמור את החברים שכבר ראינו. אז יש שתי אופציות שעולות לי לראש. זה א', לדחוף את כל החברים שאנחנו רואים לאיזשהו מערך נוסף, ובעצם כל פעם לבדוק האם החבר שאנחנו נתקלים בו קיים במערך הזה. אם הוא קיים במערך הזה, אנחנו יכולים לדעת שהמערך שקיבלנו במקור הוא לא יוניקי, ולהחזיר false. אבל מראש אני חושב שהפתרון הנכון יותר יהיה לשמור את זה באובייקט. בעיקר כי אנחנו לא נצטרך לרוץ על המערך החדש שניצור בכל פעם שאנחנו ניגשים אליו. כשאתה ניגש לאובייקט, הסיבוכיות היא קלה יותר, תרצו שאני ארחיב על זה, תרתבו בתגובות למטה. אז בעצם אנחנו ניצור לעצמנו איזשהו מפ. בואו נקרא לו char map, כי map זה גם data structure שאנחנו לא רוצים להתבלבל איתו. בעצם מה שנעשה, עבור כל חבר במערך שקיבלנו, אנחנו ניצור איזשהו key ב-char map. ושנמשיך לרוץ,
בעצם נראה האם קיים לנו כבר קי כזה, או שלא קיים לנו קי כזה. במידה וקיים לנו קי כזה, המערך הוא לא יוניקי, אנחנו יודעים את זה. אז בעצם, בואו נתחיל. אחרי שיצרנו את המאפר שלנו, אנחנו נרוץ עבור כל חבר במערך, ובעצם נבדוק האם הוא קיים במאפר שלנו. סתם לדוגמה, אם אנחנו מסתכלים על i שווה 0, והארי שלנו הוא הארי הזה, אז הארי במקום ה-0 יהיה a. אז אנחנו נעשה את הבדיקה של האם במקום, אם הוא קיים, בעצם ההפך, אם הוא לא קיים, אנחנו נוסיף אותו. וזה לא באמת משנה מה הערך שנשים, אנחנו יכולים לשים את הערך כסטרינג או כמספר כלשהו, העיקר שהוא יהיה truthy, לא כזה משנה. תתעלמו מזה שאתם רואים פה את הטסט נכשל למטה, זה בגלל ש-VS Code מריץ לי אותם אוטומטית, ובעצם ברגע שאני אצליח לענות על השאלה הזאת, טסט פה עובר. אם הקי הזה לא קיים במערך שיצרנו, אז אנחנו נשים שם ערך. אם הוא קיים, אנחנו יודעים שאנחנו נכשלנו בבדיקה שלנו. אז בעצם, בסיום המלולה הזאת, אנחנו יכולים לדעת שיש לנו מערך יוניקי, כי בעצם כולם נכנסו לפה, ואף אחד לא נכנס לפה. אז אם אני אשמור, נוכל לראות שהטסט עובר. מגניב, פתרנו את הבעיה. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות ריפקטור. לא תמיד יש אפשרות לריפקטור. עוד טיפ לרעיונות עבודה, אם יש לכם כמה דרכים שאתם יודעים לפתור את הבעיה, אל תפתרו אותה בדרך האופטימלית בהתחלה, כי הרבה פעמים מראיינים ישאלו אתכם איך היית עושה את הקוד הזה יותר יעיל, מתעכבים קצת על סיבוכיות, על קריאות, כל מראיין והשטיקים שלו, אבל בגדול, תתחילו פשוט ותעשו אופטימיזציה לפתרון שלכם בהמשך. תפתרו את הבעיה, תראו שהטסטים עוברים, שהכל רץ כמו שצריך. אז החלק האחרון הוא ריפקטור. אז בואו נסתכל. בגדול, הפתרון הזה הוא די טוב, כי אנחנו ניגשים לאובייקט, אז זה קריאה יעילה. אם היינו פה, לוקחים את charmap והופכים אותו למערך, שבעצם מחזיק את כל המשתנים שאנחנו רואים, היינו צריכים כל פעם לרוץ על כל המערך הזה, ולבדוק האם אנחנו מוצאים משתנה שכבר יש לנו. ואז זה היה קצת פחות יעיל, אבל אנחנו בחרנו באובייקט מהסיבות האלה בדיוק, כמו שציינתי קודם. אז יש פתרון יותר יפה, שעבורו נשתמש בדאטה סטרקצ'ר שלא השתמשנו בו עד עכשיו, שקוראים לו set. set בעצם הוא מערך יוניקי, שזה בעצם כל מה שאנחנו רוצים לראות פה. אז הפתרון נראה ככה. אנחנו בעצם נבדוק האם האורך של המערך שקיבלנו שווה לגודל של הסט שנוצר מהמערך שקיבלנו. אם הם שווים, זה אומר שמראש הארי היה יוניקי. אם הם לא, הוא לא היה יוניקי. וזה בעצם one liner, פתרון די פשוט, אבל אתה צריך להכיר את הסינטקס בשבילו. עדיין ברעיונות עבודה הייתי מתחיל עם הפתרון הקודם, ורק אז אומר, אני יכול גם לעבוד עם set ולעשות את הפתרון יפה יותר. אז בעצם, מה היה לנו פה? פתרנו בעיה שחוזרת על עצמה ברעיונות עבודה. הבעיה היא לא מורכבת, אבל כן אפשר להשליך את אופן הפתרון שלה על בעיות מסובכות יותר. אני מקווה שזה עזר לכם ונהנתם מדרך הפתרון שלי. זה אחד הסרטונים הראשונים שאני מעלה, אז כמובן ביקורת בונה או לא בונה, תתקבל פה בברכה, אין שום בעיה. אם ראיתם את הסרטון עד עכשיו, דבר ראשון, תודה רבה. אם יש לכם איזה שהם רעיונות נוספים או שאלות, בבקשה, תכתבו אותם בתגובות, אני אשמח לענות לכם. אני אשתדל לעלות עוד סרטונים מהסוג הזה, תכתבו לי בתגובות אם אהבתם או לא אהבתם. תודה רבה, להתראות.